חזרתם אלינו כאן לאצטדיון בסכנין לקראת שריקת הפתיחה בין בני סכנין לבין מכבי נתניה. אז תשמע, אתה רואה שם במרכז התמונה את אוהד אסולין, הנה בדיוק לוקח את הכדור לקראת העלייה לדשא, והייתה כאן איזושהי פרסה שלא ממש לא היה באיגוד השופטים במהלך הערב. השופט המרכזי כאן היום היה אמור להיות איתן שמואלביץ', אבל ממש שעתיים שלוש לפני שריקת הפתיחה כאן הוא מקבל הודעה ממשרד הבריאות שהוא חייב להיכנס באופן מיידי לבידוד, כי הוא היה בסמוך לחולה מאומת. כמובן עשה כמו שצריך לעשות והודיע לאיגוד השופטים. איגוד השופטים הקפיץ מיד את אוהד אסולין כאן להתמודדות, ואז חצי שעה אחר כך מתקשרים משרד הבריאות, אומרים לשמואלביץ', סליחה, טעים. שהוא בסדר. שהוא בסדר, טעים. אותם הוא לא אשם לפחות. הוא בוודאי לא אשם, אבל מסביר קצת את מה שקורה כאן, אתה יודע, מזווית אחרת. אבל נאחל קודם כל בריאות לשמואלביץ', וגם להצלחה לאוהד אסולין, ונקווה שלא נצטרך להזכיר אותם כאן היום בהמשך הערב. דיברת על הקושי של סכנין לנצח העונה בבית, אז היא מקבלת את הקבוצה שהכי קשה לה לנצח אותה. היא ניצחה אותה רק פעם אחת. זה היה בעונת 2003-2004, לפני 17 שנים. זה היה ניצחון היחיד של סכנין בבית על מכבי נתניה. זה נגמר ב-2-1. זוכר את סמר מארי? הוא היה אחד הכובשים באותו משחק. לירון וילנר הפקיע למכבי נתניה. ומאז, אתה יודע, סכנין קצת ירדה ליגה, נתניה ירדה ליגה, אבל נפגשו מספיק פעמים כדי שסכנין תנצח בבית שוב את היריבה שלה. זה לא קרה מאז עונת 2003-2004, אולי זה יקרה כאן הערב. עוד מבט אחד להרכב של סכנין, כאמור רטוס וטוויזר באגפים, ולסקס וברשצקי בכנפיים, וחלילה הוא יהיה החלוץ המרכזי היום של בני סכנין. אז הנה צוות השיפוט כאן היום, אוהד אסולין יחד עם ליאוז אדי, ישראל פלדמן וניב שטייף, השופט הרביעי. שופטי עבר היום כאן, זהו גל לייבוביץ' וקיריל בליקין, ונאחל לכולם בהצלחה. מבט גם להרכב של מכבי נתניה. אז הנה, כאמור, שינוי אחד, אביב אברהם נכנס להרכב, בנדה פרייטר ועזרה בחלק הקדמי, קניקובסקי יסייע להם לא מעט, את זה אנחנו יודעים, ואלו השחקנים שיצטרכו לכבוש היום לזכותה של נתניה, כדי שאטפלד יוכל להגיד שיש לו שני ניצחונות ב-11 מחזורים. אנחנו מוכנים לשריקת הפתיחה של אוהד אסולין. בני סכנין תוקפת את השער שמי שמאל, בת תלבושת האדומה. מכבי נתניה בת תלבושת הלבנה. המשחק שלנו יוצא לדרך. כדור ארוך של ונדר קאפ. סיון ראשון של בנדה, לא מצליח לייצר שם איום. והרחקה טובה של חגי גולדנברג, שהיה, אתה יודע, קצת מוזר לי שאני רואה אותו היום בהרכב הראשון, משום שעד אתמול לא דווח לנו שהוא עם חום גבוה, ולכן היה חשש שהוא נדבק מנגיף הקורונה. עשה בדיקה, כל שחקני סכנין עשו בדיקה, כולם, כולל גולדנברג, יצאו שליליים, אבל בכל זאת שחקן שרק לפני 24 שעות היה עם חום גבוה, לתת לו לשחק, היה לי קצת מסוכן. אני מקווה שהרופאים ישרו את העניין הזה, ואנחנו כמובן מקווים שגולדנברג יהיה בסדר גם בסיום 90 הדקות. הנה הניסיון של נתניה מהאגף הימני, לא צולח, הכדור יוצא לחוץ של בני סכנין. סכנין נרחה את נתניה 15 מפגשים כאן באצטדיון, השיגה ניצחון אחד בלבד, 9 משחקים הסתיימו בתיקו, ולנתניה יש 5 ניצחונות. ועכשיו תראו את הטעות הזו בהגנה, אבל הכדור הזה יצא בסופו של דבר לחוץ לזכותה של... לא, יש שם כדור קרן. הייתה שם הזדמנות טובה מאוד לחלילה, השתלטות לא טובה של ונדר קאפ על הכדור, מנסה לעצור אותו במקום להרחיק, וחלילה היה צריך לנסות להיכנס לתוך הרחבה. למזל, לא, חלילה נתן טיפה את הכדור טיפה יותר חזק, היה משתלט על הכדור יותר טוב, ויכול להיות שהיה עושה מזה שער. כדור הקרן, ברשצקי, הוא יהיה שיקביע את הכדור,
כדור שלו עולה למרכז, ניסיון נגיחה ראשון, יש שם נגיעת יד, יש כדור עונשין מ-11 מטרים. כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של בני סכנין, כבר בדקה השנייה של ההתמודדות. אין כאן בכלל ספק, פרייטר עם היד נוגע בכדור, ולא צריך ור בשביל לא, זה. לא צריך שום דבר, אז לזכותו של השופט, היה מטרים קרובים מהכדור וראה את זה בוודאות. סכנין מקבלת הזדמנות טובה, כבר בדקה השלישית לעלות ליתרון. סמח הלילה עם שלושה שערים עד עכשיו העונה, ינסה לכבוש, כבר כבש פעם אחת מול מכבי תל אביב, ובואו נראה, הוא יצליח להכניע את האיש הזה שכבר עצר פעמיים השנה כדורים מהנקודה הלבנה. הנה ההסבר עכשיו גם לדני עמוס, מותר לך לנוע על הקו, אסור לך ברגע הביתה להיות עם שתי רגליים מחוץ לקו השער. כבר ראינו פנדלים חוזרים בעניין הזה, אז עושה נכון דני עמוס שמתחיל את התנועה שלו כשהוא בתוך השער, ואז אין ספק איפה הוא נמצא, אבל אתה יודע, זה עכשיו עניינים של פסיכולוגיה בין הבועט לבין השוער, ובסוף בסוף הרי הכל תלוי בך הלילה. סולין מבהיר לכולם לא להיכנס לפני ביצוע הביתה. ואיך הלילה, ייקח את הכדור ברגל ימין, ניסיון להעלות את סכנין ליתרון בדקה הרביעית. הנה האישור, חלילה, רגל ימין, לא מצליח לכבוש, בעיטה רעה מאוד של אוסמה חלילה, ועוד כדור עונשין מ-11 מטרים שדני עמוס מצליח לעצור. איזו בעיטה רשלנית. הוא אפילו לא זז. לא זז, הוא לא לקח פינה בכלל, השוער נשאר, לא יודע, אתה יודע, זה אימור של שוער, הוא היה לו הרגשה שהוא לא יחפש את הפינה. הנה כדור הקרן שוב של ברשצקי, הקודם הניב כדור עונשין מ-11 מטרים. הנה ההגבהה לתוך הרחבה, הפעם ההגנה ואנדר קאפ מצליח להוציא את הכדור. והכדור יוצא לחוץ, לזכות של בני סכנין. צירה חשובה מאוד של דני עמוס. נתניה זקוקה לו בכושר טוב. ברשצקי עובר יפה, וגם נותן כדור לחלילה. עכשיו יקביע לרחבה, שלושה שחקנים ממתינים, חלילה מצליח לעצור, וגם סוחט עבירה. אבל יש שם נבדל במסירה לחלילה, אומר הכוון. עוד קודם לכן. והכדור יהיה של מכבי נתניה. אוקיי, בוא נבדוק את הנבדל. כן, אין ספק בכלל שיש כאן נבדל. ללא כל ספק. ועוד זווית אחת אל כדור העונשין שלוקח כאן דני עמוס, מזהה את זווית הבעיטה. לא, זה לא היה בזווית, זה היה ממש לרגליים שלו. עושה רושם שהוא היה מוכן לזה, אתה יודע, עשה שיעורי בית. השוער לא, השוער לקח הימור, אתה יודע, בדרך כלל שוערים לוקח או צד ימין או צד שמאל, אבל במקרה הזה הוא לקח את החצי והצליח לו. וואו, איזו הזדמנות גדולה לסכנין, כבר בדקה הראשונה, להיות עם, בדקות הראשונות, כבר להיות עם 1-0. החמצה קשה. של חלילה. כן. אבל חלק מהעניין, כן? הקרדיט במקרה הזה, לשוער, אנחנו נותנים לשוער דני עמוס, שעצר את הכדור הזה בצורה יפה, קרא את הזווית שהכדור הזה הולך להגיע, ועכשיו נתניה יכולה לצאת קדימה, פנדה עם המהירות שלו. וואו, יש כאן פגיעה לא מכוונת, אבל מאוד מאוד כואבת למאג פנדה. לא, לא, הוא, לא. הוא רץ לכיוון באמת, הכדור באמת. ולא ראה, ובדיוק גם קנדיל יצא, בוא נראה את זה. מתגש. לוקח את הכדור, ופשוט הוא מקבל את הכדור בפניו. כן, אין פה חשד לפנדל או משהו מהסגנון, אבל זה פשוט מאוד כואב. אבל הנה, הוא כבר מתרושש, יופי. כבר מוכן, הוא כבר דרוך. שיחקת עם קנדיל, אולי ניסה להלחיץ אותו שבודקים פנדל, אתה יודע. לפעמים אפשר להשתעשע גם עם השוער.
קנדיל. 246 הופעות יש לו במדי סכנין בליגה הראשונה. אין ספק אחד מהסמלים הגדולים של הקבוצה הזו. אין שום ספק, אם לא הגדול שבהם אפילו. ובהרבה מאוד מקרים גם שוער מצוין, שוער ליגה מצוין, היה קרוב מאוד לנבחרת. אבל לא ילד. סיון של מכבי נתניה, מהאגף הימני. דרכה. שכוביץ' עם ההקפאה, כדור מסוכן מאוד של שכוביץ'. בוא נראה עכשיו את קניקובסקי. הכדור שלו אישר לידיים של קנדיל. מחזור הקודם, נתניה מפסידה בבית לבאר שבע, משער של ז'וזואה. הפסד שלישי ברציפות של מכבי נתניה. סך הכל השיגה 4 נקודות מחוץ לביתה. ב4 תוצאות תיקו מול ביתר ירושלים, הפועל תל אביב, מכבי תל אביב ובני יהודה. עדיין מחפשת את ניצחון הבכורה שלה. בואו נראה את הניסיון של מכבי נתניה, מסירה לא טובה, עכשיו חן עזרא! הישר למרכז, היה צריך לחפש פינה. נכון, אוליב עוד יותר חזק, לא בעיטה כזאת חצי פלש פנימי ולידיים של השוער. איזה הזדמנות, תשמע, מצב טוב מאוד. בעיטות מהסוג הזה לא בועטים עם הפס, ככה לימדו אותי. ניסיון עם העקב של פייטר לא עלה יפה, יכל לעצור ופשוט לייצר התקפה טובה למכבי נתניה. יש פצוע פה. כן, אנחנו רואים כאן את אביב אברהם, שנאנק מכאבים, תופס את הראש, ואתה יודע, כששחקן ככה שם את החולצה על הראש, בדרך כלל אנחנו יודעים שזה לא פציעה קלה. שחקן של סכנין נפל בין שני השחקנים של מכבי נתניה, והוא נפגע מזה. הנה, זה קיבל שם בעוצמה בברך. כן, כן, נדמה לי מבירם קייל. קיבל שם מכה חזקה בברך. כי אפילו קייל נפל בין שני השחקנים, עשו עליו סנדוויץ'. עם כל העוצמה על הברך. כן. אני מקווה מאוד שזו לא פציעה משמעותית, למרות שהתגובות של אביב אברהם לא מבשרות טוב. נכון, לפי התגובות אתה רואה, לפי הפנים שלו. תשמע, אני מסתכל כאן קצת, אתה יודע, ברחבי האצטדיון, מקווה שהוא יתאושש. תראה, יש קהל קצת ביציעים. כן, יש, אחד פה, אחד שם. תראה, זה... אבל רחוקים אחד משהו. מאוד רחוקים, אני חייב לומר. בסדר, זה הכי חשוב. יש כמות. ואבו יונס רחוק מכולם, זה גם חשוב. כן. טוב, בואו נקווה שאביב אברהם מצליח להתאושש. בינתיים אתם מוזמנים להיכנס לאפליקציה שלנו ולבחור את שחקן החודש, וגם לזכות בפרס. עושה לו שם לא טוב. דדי מאריזה. זורק, וזה בפנים. כשאתם ממחזרים, כולנו מנצחים. תמיר. ווישור, ביטוח החובה הכי זול בארץ. ווישור, ביטוח מתקדם, זה הכי משתלם. הלב רעב לאסיה. אסיה, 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 אסיה. קנדיל מחדש את המשחק, הטפל מודאג בעניינו של אביב אברהם, עוד מעט ננסה לבדוק מה מצבו. בינתיים מכבי נתניה בעשרה שחקנים. ועוד החזרת כדור מסוכנת, והנה ההזדמנות, ונתניה לא מצליחה לכבוש, ובכל מקרה יש שם שריקה לעבירה על מרון רנטוס. הייתה טובה מאוד של פרייטר, אבל שורה תחתונה הוא לא כובש. כן. עכשיו צריך לבדוק את זה. אבל לא, לא, בואו נשים לב לנתון שהוא מאוד חשוב, שסכנין תוך שתי דקות עשו שתי טעויות של גולים. במקרה הזה מול עשרה שחקנים, כן? שתי טעויות.
פס רוחב או להחזיר לשוער, כשזה חוסר אחריות גדול. עוד מעט ננסה לבדוק גם אם הייתה שם עבירה. יאל עם הניסיון להתחיל את ההתקפה של סכנין. ליאב נחמני, מה אתה יכול לספר לנו על... הופ! האם הוא נוגע בכדור מחוץ לרחבה? אני כמעט משוכנע שכן. הקצה של הנעל. אני כמעט, לא, הנעל פחות חשובה, אנחנו לא בכדורסל, זה כדורגל, השאלה איפה נמצא הכדור. אני כמעט משוכנע שדני עמוס תפס את הכדור מחוץ לרחבה, אבל אנחנו תכף נבדוק, יש לנו הרבה דברים לבדוק כאן בדקות האחרונות, אבל זה טוב שיש הרבה אירועים. אנחנו בסוף נהיה רופאים מרוב בדיקות. הנה כדור קרן מעוד טעות אחת של רטוס. פה נהיה עם כדור הקרן של מכבי נתניה, ברשצקי ייקח את הכדור ונראה האם גם הקרנות של נתניה מסוכנות כמו אלה של סכנין. אביב אברהם לא יכול להמשיך, עוד מעט נראה את יובל שדה על הדשא ונקבל עדכון גם מיליאב. ברשצקי עם כדור הקרן, הקפצה שלו למרכז, קיאל מרחיק, יש שם עבירה של בנד. ליאב נחמני, תן לנו את מצבו של אביב אברהם. ראשית רואים שהוא כאוב, הוא גם ממרר בבכי מרוב כאבים, וגם הוא מבין שאולי הפציעה הזו לא פשוטה בכלל. אומרים במכבי נתניה, לפחות ממה שאני מברר מול הספסל, שנורא קשה כרגע בשלב הזה לדעת מה חומרת הפציעה, אבל כבר עכשיו אפשר לומר שמחר או מחורתיים, תלוי בנפיחות בברך, כך אומרים במכבי נתניה, הוא יעבור צילום אם צריך MRI כדי להבחן אם מדובר חלילה בקרע באחד מרצועות הברך. נאחל לו רק בריאות טובה. אין מה לעשות עם שחקן בוכה. הוא יודע מה הוא מרגיש. הוא יודע טוב מאוד שיש איזה משהו רגיש, מפה נאחל לו רק בריאות. ברשצקי ייקח את כדור הקרן. הנה הכדור שלו עולה, שוב קצר מדי. בנדה מגיע ראשון, גונף את הכדור, יוצא קדימה, ושומר אותו גם במגרש. אבל עכשיו הוא עושה את השגיאה ומאבד את הכדור לנסר. קיאל מבצע עבירה. הדקה. הרם ג'אבר עם מסירה טובה מאוד לקניקובסי, משתלט יפה אבל לא מצליח להחזיר את הכדור למרכז, נמצא שם רטוס בדרך. נתניה מתחילה לאט לאט להיכנס למשחק. כן, רואה שהשד לא נורא, והחמצת הפנדל נתנה להם גם... ראית איך שכוביץ' מוסר לעצמו. הנה שכוביץ' מצליח לעבור, אבל עכשיו הוא נתקל שם בחגי גולדנברג ונעצר. שכוביץ' עם כדור החוץ. פרייטר, עזרא נופל, שופט מסמן על קרן. מתלבט. כן. בוא נראה האם עזרא זכאי לכדור עונשין מ-11 מטרים. כמובן שזה ייבדק. לא, שמע, לא. אני לא בטוח שלא. לא. שים לב לרגל, שים לב, לא עכשיו. שים לב, זה... יש כאן שליחת רגל די משמעותית של חסן חילו, הנה, לא יודע אם הזווית הזו... לא, אנחנו לא רואים את זה די טוב. כן, אני לא בטוח שזו הזווית הכי טובה שנוכל למצוא, אבל העניין נבדק כמובן. וחסן חילו בהחלט, אתה יודע, בקצב פעימות לב גבוה עכשיו. עזרא כואב, שים לב לחילו עם רגל שמאל שלו, כאן הוא מאבד את השחקן, שולח את הרגל.
שולח את הרגל. הנה, זו הזווית אולי הכי טובה. שים לב, עכשיו רגל שמאל, שולח אותה, פוגע שם בעזרה. זה שעזרה לא בטוח היה מגיע לכדור, זה גם שיקול, אבל... אני מחכה להחלטת עבר, אם יש לנו בדיקת עבר. אין בדיקת עבר. הוא גם ניתר, הוא בא בתנופה, הוא בא במהירות, אז נכון שהייתה הושטת רגל, אבל הוא גם... שים לב, שים לב עוד פעם, רגל שמאל, פה הוא מפספס, ועכשיו שולח את הרגל ופשוט מפיל את עזרה. בינתיים המשחק מחודש. ג'אבר עם כדור חוץ. דני עמוס. אני רואה שסכנין ממשיכים לשחק עם חמישה שחקנים בקו האחורי. אבל מה שהבטיחו לנו לא מקיימים. לא, וזו הבעיה שסכנין לא שולטת באמצע, כי יש לה יותר מדי שחקנים אחורה, ואין מספיק אנשים במרכז השדה, וזה מה שיש בנתניה. נתניה שולטים במשחק, מתחילת המשחק, אנחנו רואים שנתניה יותר שולטת עם הקדם. קארם ג'אבר, מוצא את קניקובסקי. עושה את התנועה הרגילה שלו קניקובסקי, גם מצרף עכשיו את ג'אבר. הנה ההקבעה שלו לפינה הרחוקה, הרחקה לא מספיק טובה. עכשיו תורו של חן עזרה, נסה לעשות שם תרגיל, אבל טוויזר בן דוד נמצא במקום. יש שם עבירה של שכוביץ'. הערב ממש עוד מעט הפועל חדרה תפגוש את ביתר ירושלים, במשחק מאוד מאוד מעניין. אנחנו נעדכן. יש עבירה, בהחלט עבירה על אלסקז, וגם כרטיס צהוב לשכוביץ'. ותשמע, למגן לשחק 100 דקה 20 עם כרטיס צהוב, זו בהחלט משימה לא פשוטה. לא כאן העבירה, עכשיו מגיעה העבירה. אבל עבירה דומה ממש, הוא קיבל כרטיס צהוב במשחק הקודם. שחקן צעיר. הנה הכדור החופשי. סכנין עכשיו שולחת הרבה מאוד שחקנים לחלק הקדמי. גם תבוא ההגבה. הוא עולה למרכז. הנה מי נוגח. גיאל, הרים את הראש, כדור שלא נבלם בדרך. יציאה יפה מאוד קדימה של קניקובסקי, מחכה לעזרה, עדיין קניקובסקי הצליח לעבור וצולל, כך אומר השופט. הרשצקי, כדור נשאר במגרש אצל אבגנאים. גם כאן אין עבירה על ולסקז. יש עבירה, יש עבירה. הכוון סימן לו. בוא נראה. ולסקז מגיע לכדור, ואני לא רואה כאן עבירה. אני רואה את יובל שדה מגיע לכדור, מרחיק אותו.
ברשצקי, הוא שיקח את הכדור, לא, משאיר אותו עכשיו לקיאל, עדיפים עכשיו הקבעה ברגל ימין. בואו נראה מה מתכנן את סכנין, האם יש לנו כאן איזשהו תרגיל? גרם קיאל עם ההקבעה, ההקבעה לא רעה בכלל. איפה הכדור? שדה שולח כדור ארוך, פנטה מנסה להגיע, אנטה כל כך מהיר, אבל הוא לא הצליח להגיע לכדור הזה. והנה הוא מאבד את הכדור לברשצקי. גולדנברג ג'אמבר לפני חלילה. שמת לב מי החמצת הפנדל של חלילה? עד עכשיו הוא לא נגע בכדור. נעלם. אתה יודע, זה גם חלק מגדילה של שחקן, לדעת להשאיר אירועים כאלה מאחור. ועכשיו חילוץ מצוין, והנה היציאה קדימה של חלילה, הולך כל הדרך, עדיין חלילה, משאיר את הכדור לגנאים. בוא נראה מה תעשה עכשיו סכנין, איפה הכדור החכם? הנה הקפצה לפינה הרחוקה, אבל זה חזק מדי לצידו של ורשצקי. יציאה יפה מאוד של סכנין אחרי חילוץ כדור מצוין של יאב גנאים, אבל לא הצליחו לייצר מזה איום. שוב בנדה. ונדרקאפ הקפיץ את הכדור חזק מדי לבנדה. אתם מוזמנים לבחור את שחקן החודש, אחד מכם יזכה בפרס. פעילים ניהול תיקי השקעות. בזמן שבתי השקעות משקיעים במוצרים שלהם, פעילים משקיעים במה שנכון לכם. ביקיור לייזר, גם אני טיפלתי וזה עובד. ביקיור לייזר. הוכח מחקרית כי יעיל בהפחתת כאבים. ואז גיליתי שהתשלומים היו עם ריבית. גם מזגנים לא קונים סתם, בודקים בעלם. עלם. קיאל. חלילה משתלט, הנה ברשצקי, ולסקז, אם דיברת על חלילה אז לא ראינו גם את ולסקז. גנאים, כמעט מאבד את הכדור, איפה הכדור? צל בנדה, גם הוא מאבד אותו, בלי עבירה, עם עבירה של ברשצקי. השופט קורא אליו את ונדרקאפ, אומר לו אם אתה תבקש ממני כרטיסים צהובים תקבל. אתה תקבל. הנה המאבק שם במרכז המגרש. בן פרייטר. בסופו של דבר, איכשהו, גנדלמן מפספס. ואז מגיעה העבירה של ברשצקי. ברשצקי, משחקיה של מכבי נתניה, הובקעו העונה 41 שערים, הכי הרבה בליגה. טוב, אל תשכח את השביעייה. כן, לא, בלי קשר לזה. כן. יש לנו צורך להגביר ציפיות כאן. כן. פרייטר, עזרה לידו. פרייטר, הצליח לעבור, עדיין בתוך הרחבה עכשיו, צריך למסור. עזרה, 1-0! למכבי נתניה! איזה יופי של מהלך של פרייטר! מטייל לו על קו הרוחב, עובר את כל ההגנה, והכוון מניף את הדגל.
לנבדל. לנבדל, וואי. זה צריך להיות מאוד מאוד מוקדם. כי במסירה לאחור, כמובן שלא יכול להיות נבדל. יכול להיות שהוא הניף, אבל השופט לא שם לב, הסתכל. לא, לא, הוא נותן למהלך להסתיים. בוא נראה. בוא נראה. איפה היה הנבדל? כאן, אני לא רואה נבדל, כמובן. בלי שום קשר לנבדל או לא נבדל, ההגנה של סכנין קטסטרופלית. כן, אבל רגע, בוא נראה האם הכדור אולי עבר את הקו. בוא נראה, אולי הכדור עבר את הקו. גם לא עבר את הקו. איפה הנבדל? מה, אתה רוצה להגיד לי על זה שהוא קפץ שם מעל הכדור, כשהכדור כבר נכנס לרשת? על זה שורקים לנבדל? יכול להיות שהפריע לשוער. הוא לא הפריע. בוא נראה את זה שוב. עד הסוגים, כך אוויר. בואו נראה את רגע הביתה. שים לב איפה נמצא בנדה. בנדה כרגע כמובן אין נבדל, וכאן הוא בוודאי לא מפריע לשוער. בשום צורה הוא נמצא מאחריו, הוא לא יכול להפריע לו. רגע, עוד אין החלטה. כן, עוד אין החלטה. עוד אין החלטה. עוד אין החלטה. אני לא רואה שום סיבה לפסול את השער הזה. סוף, שים לב. בדיקת עבר, הוא הולך לצפות. זה אומר שהם חושבים שהנפת הדגל מוטעת. נכון. וכך גם צריך להיות. אני מקווה. ליבוביץ' נמצא בתוך ניידת עבר. הנה, רוצים לתת לך גם את זווית הביתה בתמונה הימנית. הנה, זו התמונה בדיוק שנפתחת עכשיו, כדי לראות שהוא לא מסתיר בשום צורה לשוער. כן. ולכן, רואים את זה גם מכאן, הוא לא מסתיר, תראה את המבט של... לא, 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 כן, כאן... הוא בצד ימין של השוער. אין שום סיבה לפסול את השער הזה. בדיקת עבר. שער, בהחלט. 1-0 למכבי נתניה. תשמע, השופט נתן לנתניה לסמוך פעמיים. כן. דקה 29, שער יתרון של חן עזרא, ותשמע, על מבצע כזה של פרייטר, אוי ואבוי, עם המיקום שלו היה פוסל את השער. מבצע והגנה מאוד מאוד חלשה היום. בתחילת המשחק עשו טעויות פטליות. שני כדורים. מחזירים לשוער ממצב שיכל להציל את הכדור לאאוט, וכמעט עלה להם בשערים במזלם, זה נגמר ככה בשלום. אבל ההגנה ממשיכה להיות לא טובה, וגם יש בעיה בקישור של סכנין. שער רביעי העונה לחן עזרא. שער כל כך חשוב למכבי נתניה. כנסו לאפליקציה שלנו וענו אם ההחלטה למחזר את המהלך הייתה נכונה. תוכלו לזכות בפרס. בזמן שהשופט ממחזר את המהלך, אתם יכולים למחזר אריזות בפח הכתום. תמיר. תשמע, המידה של חסן חילו הייתה כל כך לא טובה במהלך ההוא. רק המידה, באיזה קלות הוא עובר אותו על סנטימטר מהקו, סנטימטר. שים את הגוף נכון, תוציא את הכדור לקרן, תמנע ממנו להגיע לכדור שוב פעם. סכנין שיכלה להוליך כאן, נמצאת עכשיו בפיגור, הנה בירם קיאל. הולך קדימה, חכה לעזרה, וגם מוסר מדויק עכשיו לאגף הימני. ארבעה שחקנים של סכנין בתוך הרחבה, הכדור עולה, עמוס יוצא. ועמוס לוקח בקלילות. נתניה ממהרת, בנדה לקניקובסקי. ובנדה מתחיל את המאות שלו, קניקובסקי עוצר, משנה כיוון. שכוביץ'. בנדה לא יכול להגיע לכדור, שכוביץ' יקבל עוד הזדמנות. חן עזרא. חטיפת כדור עכשיו של סכנין, הנה חלילה מול ונדר קאפ.
מחכה לעזרה, אבל לא מדייק, איבד את כל הביטחון שלו מאותה בעיטה לא טובה של כדור עונשין מ-11 מטרים, ולא מצליח להתאושש מזה, לפחות לא עד עכשיו. חלוץ נהדר, כן, שלא יהיו כאן ספקות, חלוץ, גדל חלוץ גדול. על היכולות שלו, אבל הלו, ההחמצה הזאת לא מתאים ולא צריכים להוריד את הראש. צריכים לחשוב איך מתקנים את המצב הזה. הנה כדור הקרן. בנדה. עזרא מתחיל את המאות שלו בצד השני. בנדה רואה אותו. נותן כדור חכם, אבל לא מספיק מתויק לגנדלמן. ול שדה. ועזרא ינסה להגיע, אבל קנדיל ראשון. לב כמה שחקני קישור יש בנתניה, כמה לבנים וכמה אדומים במרכז השדה. בגלל זה השליטה שלהם אבסולוטית של נתניה במרכז השדה. ונדרקאפ. מה, לניסו אביטון אין שום בעיה בהרכב השחקנים שיש לו על הדשא לשנות ברגע את המערך. הוא רק צריך לקבל את ההחלטה. נכון. ונדרקאפ, כדור מצוין. עכשיו קניקובסקי מנסה להכניס שם כדור לפייטר, לא מצליח. נלך הלילה. בר שצקי נכנס לתוך הרחבה, נסה להעביר את הכדור, עכשיו הוא צריך עזרה. נסר עם כדור מצוין ולסקז לא מצליח ליישר, היה פנוי לגמרי ולסקז, הוא לא שם לב לזה. עד עכשיו לא ראינו שום דבר מבלסקז. לא מבלסקז ולא מחלילה. כן, האמת, גם לא מגיעים אליהם כדורים טובים. קרן חמישית לסכנין. בואו נראה את ההגבהה. ניסיון נגיחה לא רע, הישר לידיים של דני עמוס. חופש, כמה חופש יש לשחקני ההתקפה של נתניה. עזרא עם ההקפצה, ניסה למצוא את גנדלמן, אבל גנדלמן לא הצליח. יש שם עבירה על ולסקס. זה שינוי מעניין, אכן עזרא לא יכול להמשיך. טוב, זה כבר שינוי כפוי שני של מכבי נתניה, מלאדה במקומו של חן עזרא. זה לא בשורה טובה למכבי נתניה. כן, זה נראה כמו מתיחה. מתיחה, כן. אולי זה קרה אפילו ברגע הביתה, אתה יודע. פעולה גדולה של פרייטר. הוציא את הכדור לעזרא, ועזרא בועט אל הרשת. נותן את היתרון לזכותה של מכבי נתניה, ולא יכול להמשיך לשחק. ליאב נחמני, מה אתה יכול להוסיף לנו? שחן עזרא כבר לפני כמה דקות סימן על איזושהי הרגשה בשריר, ואחרי כמה דקות הוא גם מרגיש את המתיחה ומבקש מהספסל את החילוף. יונס מלאדה מקבל תדרוך טקטי מהמאמן, הוא לא צפוי לשחק כחלוץ שפיץ, אנחנו מיד נראה, ג'ימי יגיד לנו בדיוק איפה הוא מתופקד, אבל הרבה מאוד עניינים טקטיים בינו לבין עטפל,
והוא יצטרך לעמוד בהם, אתם יודעים, אחת הסיבות שהוא סוסל, זו הסיבה הזאת. אוקיי. צריך להזכיר לנתניה ששני החילופים האלו בעצם מבזבזים במרכאות שתי פעימות של חילופים לנתניה, יש לה עוד פעימה אחת, אלא אם כן היא תשתמש גם בזו של המחצית. אני מניח שהיא לא תעשה את זה לנוכח שתי הפציעות שכבר קרו לה, והיא תחכה עם החילופים להמשך הערב, אבל זה בהחלט מקשה קצת על אדפלד אם הוא ירצה לעשות כל מיני שינויים בהמשך המשחק. מקטין לו את האפשרויות. ברוב המשחקים הטובים של סכנין ראינו שהקישור היה מעובה וקייל שלט בעניינים והוא ניווט את הקבוצה כמו שהוא רצה וכמו שהוא יודע, והוא יודע היום כמעט והוא לא שולט, לא נותן את הכדורים, לא, אולי הוא עומד במקום שלא לא נכון לו. נסער, כדור הזה יוצא לחוץ, ג'אבר פעולת הגנה, שש דקות וחצי לסיום המחצית הראשונה, 1-0 למכבי נתניה, שער של חן עזרא לפני 10 דקות. קובסקי זוכה בכדור חוץ. עושה רושם שזה משהו עם הברך דווקא, לא דווקא המתיחה. לפחות על פי התנועות שהוא עושה. שוב, נאחל גם לעזרה, החלמה מהירה. טניה מאבדת כאן כרגע שני שחקנים, אבל אתה יודע, יש גם מי שיהנה מהסגר להחליף. הנה כדור רוחב, לא מספיק טוב. עוד לא מצליח של בן דוד. ועכשיו פרייטר, פנדה מצטרף. הנה ההקפצה, אבל ההקפצה היא בלי כתובת. קנדלמן. שכוביץ'. סמלדה. ההגנה של סכנין ממשיכה להיות לא טובה, ממשיכה להיות הרבה רחוקה משחקני ההתקפה של נתניה. בוא נראה את קניקובסקי בעיטה מרחוק. כדור שלו לא במסגרת. ונותנת להם את החופש לעשות מה שהם רוצים בחלק ההתקפי שלהם, וזה יכול, אם יתמידו בחולשה הזאת, ההגנה של סכנין, היא תקבל את השער השני. בעיטה טובה של קניקובסקי, יש לו בעיטה טובה, אבל קנדיל כיסה שם את הפינה בצורה טובה. פעם היו קוראים לזה בק, לא? כן, בעיטת בק. נשגיאה גם של אנטר קאפ, אבל הוא מתקן. סער. ולסקס. נותן עכשיו לחלילה, וחלילה בניבל. אתם מוזמנים לבחור את שחקן החודש, להיכנס לאפליקציה שלנו, יש גם פרסים. יש! חייבים הילוך איתי! עד 50% הנחה למצטרפים חדשים. השחקן מבזבז זמן, השליח לא, 30 דקות והפיצה אצלכם. דומיות פיצה! תתעוררו על הפנסיה שלכם. הצטרפו לאלצ'ור לשחם, הפנסיה הנבחרת. דני עמוס ייתן עכשיו כדור ארוך. ונבדל של בנדה. הפגניים. וברשצקי. עושה תנועה טובה, ברשצקי הולך למרכז, עדיין ברשצקי, אבל הכדור שלו חלש מאוד. עיניים הוריד, גולדנברג, עבירה על גולדנברג. הנה גולדנברג כבר ממהר, אבל השופט מבקש להניח את הכדור, שלא יהיה בתנועה.
הנה המסירה, איפה ההגנה של נתניה? זה צריך להיות ההזדמנות הגדולה של סכנין. אבל ברשצקי לא מדייק, זה עוד לא נגמר. הנה ההגבהה למרכז של חלילה. תרגיל יפה של סכנין, תופסת את נתניה לא מוכנה, אבל המסירה לא מספיק מדויקת. קיאל עם ההגבהה, עוד נגיחה אחת הישר לידיים של דני עמוס. עד עכשיו, כמו האמת בכל המשחקים, משרה הרבה מאוד ביטחון על ההגנה. ספק, כן, יש לו מתחילת השנה, הוא שוער טוב, כמה, פנדל שלישי היום, כן. שהוא לקח, זה אומר משהו. הוא גם בחור רציני. ואם ראית את הרעיון שלו במחזור האחרון, אז הוא גם בחור מאוד חיובי, כי הוא אמר, לא משנה מה, תחייכו. כן. צודק. ספק שהביטן צריך לעשות שינויים במחצית השנייה. חייב לעשות שינויים בשחקנים וגם בשיטה. אני חושב שעוד לפני השחקנים בשיטה. בשיטה הזאת. שחקנים בדרך כלל סכנין, ראינו אותם במשחקים יותר טובים, פחות טובים, אבל תמיד היה להם כוח במרכז השדה, שלחו כדורים לחלילה, לא חלילה ולא ברשצקי ולא... ולסקס גם לא קיבלו, לא הגיעו למצב טוב, לא הגיעו להתקפה טובה שאתה אומר, וואלה, מזה היו צריכים לעשות שער. לא, לא קיבלו. על זה נאמר, הם אפילו לא החמיץ. סער יוצא עם הכדור, סוחט את העבירה. פעם הבאה זה כרטיס, שמעת? נכון, אתה צודק. תראה, זה נכון, אבל אני באופן אישי פחות אוהב את המלודרמטיות של השופטים, מתנועות החדות, והצחות, והגערות. כל מה שאתה אומר נכון, אבל אתה לא מבין כמה זה משגע השחקן, שהוא רוצה להתחיל את המשחק. לא, זה בסדר. הייתה עבירה, כן, בסדר, השופט, אבל חייב להגיד. אני אענה לך על זה תכף משהו, תגיד. במקרה הבא, לא עכשיו. בואו נראה את גולדנברג. במקום הצעקות והתנועות ידיים וכו', כרטיס צהוב אחד, ומבטיח לך שאף אחד יותר לא יעמוד שם. אני מסכים איתך במאה אחוז. אז זה הכל. את הרספקט מהשחקנים לא מקבלים דרך הצרכות. נכון. הנה מלאדה, עם ההקפצה, ניסה למצוא שם את פנדה, אבל הכדור לא היה מספיק גבוה. אני מאוד אוהב את השופטים הנינוחים, הרגועים, המחייכים. מה, אם חיוך נותן לו צהוב? כן. לוחץ לו את היד, אומר לו, הרווחת אותו ביושר. מבטיח לך שבפעם הבאה הוא יעמוד 10 מטרים, לא 9. ואף אחד לא יבוא אליו בטענות. והנה מי שבהחלט חלה לעזור למכבי נתניה בתקופה הפחות טובה שלה, אלמוג כהן, פצוע, הוא עוד ישוב. יציאה קדימה, מלאדה, מלאדה בתוך הרחבה, נדמה לי שמלאדה... כדור יצא לחוץ. לא, היה בנבדל, אני חושב. אבל לא משנה, הכדור של סכנין. מאבד את כדורים, כמות עצומה של כדורים. לא, גם תראה את החופש שיש לשחקני התקפה של נתניה. מלאדה. תראה מה זה. קארם ג'אבר. כדאי לשים שורט ולרדת לשחק. בואו נראה את מלאדה עכשיו, מנסה לבעוט למרכז. וזה נוחת בידיים של קנדיל. ההפרעה הזו לבעיטה של קנדיל, צידו של פרייטר, זכה אותו בעבירה. Thank you.
בואו נראה את הניסיון עכשיו של פרייטר. שצקי מנצל אותה, מוסר את הכדור לבלסקז, אבל זה היה חזק מדי. וזו גם שריקת הסיוף למחצית הראשונה. הזדמנות טובה מאוד לסכנין כדי לנסות ולהשיג כאן את שער השוויון. היא לא עושה את זה, והאמת, גם לא מגיע לה במחצית הזו שוויון. לא, לא מגיע לה. סכנין לא טובה במחצית הראשונה, משחקת לא טוב, ההגנה שלה מאוד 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 גרועה. למזלה המשחק לא, נתניה לא הפקיעה עוד שער, והשיטה של סכנין משהו לא בסדר. הקישור כמעט ולא נראה ולא מורגש, הרבה איבודי כדור. כל הדברים האלה ביחד מביאים את הקבוצה למצב לא טוב כמו שהיא נראית. אז הנה חילוף בבני סכנין, טוויזר יוצא ואטה ג'אבר נכנס במקומו, וזה אמור לשנות גם את המערך, וסכנין עוברת לקו של ארבעה. יהיה לה יותר עוצמה עכשיו במרכז המגרש, יותר שחקנים, ואולי גם תוכל להתנהל יותר טוב במרכז המגרש. ביקשת את זה. כן, כן, בטוח. תשמע, זה כל כך בלט, שחקן כמו ברם קייל, מאז שהגיע לסכנין, הוא מנווט את הקבוצה, רוב הכדורים עוברים דרכו, וואו, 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 תראה, תראה את הטעות. בואו נראה את הניסיון עכשיו, וזה הולך לעמוד, עוד לא נגמר, ועכשיו מעל המשקוף, איזו הזדמנות גדולה. לזכותו של פרייטר, אולי, אולי, לסגור כאן עניין. תשמע, שים לב, הוא הלך בזלזול לכדור. הוא קיבל מתנה כזאת גדולה. עוד מתנה. עוד מתנה, ממש מתנה קלאסית הוא קיבל. תראה, תראה איך הוא הולך כשהוא מקבל את הכדור. תראה, מעיט המהירות, לא הולך מהר, לא מחפש לעשות גול מיוחד במקום לשים את הרגל כמו שצריך. הכדור פוגע לו בקורה ומפספס הזדמנות גדולה. תשמע, כשנותנים לך... תיקח. וההזדמנות הזו של נתניה עוד עלולה לעלות לה ביוקר בהמשך הערב. בואו נראה איך המשחק הזה יתפתח. אבל בכל מקרה, נתניה מפספסת כאן הזדמנות אדירה לעלות ליתרון של 2-0. ונדמה לי שאפילו שיש עוד 45 דקות, ב-2-0 לסכנין היה מאוד מאוד קשה לחזור. במחצית הראשונה, בתחילת המשחק, סכנין קיבלה פנדל, ופה ראינו עוד... נתניה קיבלה הזדמנות הרבה יותר טובה מפנדל, וגם החמיצו אותה. עוד... מבט אחד אל ההזדמנות הנהדרת. תשמע, אין לי בעיה עם זה שהוא את הריצה שלו, לראות איפה עומד השוער, לבעוט מדויק. פספסת, אתה יודע, ב3-4 סנטימטרים, לא הרבה. אבל זה, לא, לא הרבה, בכלל לא הרבה. הבדל בין זה לזה ששם. בדיוק. אבל כן, זו הזדמנות שרשום עליה שער, והיה חייב לנצל את זה. הנה מלאדה, נכנס כבר לתוך הרחבה מלאדה, אבל שם שם גוף כמו שצריך ומונע את ההזדמנות לאורנטוס.
אתה אומר על העמדת הצפייה הזו? זה כולל תוספת סיכון. ליאב נחמני, מה אתה שומע מחדרי הלבשה? ראשית, דיברת על עמדת הצפייה, בטח אתה מדבר על האנשים על הגגות. כן. אז אני יכול לספר לך, שרון, שבמהלך המחצית הגיעו גם כמה עשרות אוהדים של סכנין כאן לגדרות שמעל היציאה, טיפסו שם למעלה. ואיך אני אומר זאת בעדינות? בוא נאמר, העבירו מסר לשחקנים להתעורר, אוקיי? אוקיי. אז זה פחות או יותר מה שהיה מבחינת השחקנים של סכנין, שעלו קצת לפני הזמן לדשא, ולא ציפו שזה מה שיחכה להם. אולי תמשיך, שרון? הפכת להיות פואטי ככה עם השנים. בואו נראה את הניסיון עכשיו של בני סכנין. נתניה כבר מסודרת בהגנה. אין מי שיעזור לו שם. זה המומנטום של ולסקי סבת. יש לו עבירה, אתה יכול להשלים. כן, מקצועית ראינו את החילוף של עטה ג'אבר. מבקשים מעטה ג'אבר לעשות את ההצטרפות מהקו השני, שזה אומרים בסכנין משהו שלא היה קיים במחצית הראשונה. בנתניה אומרים, רק חבל שלא סיימנו את המשחק הזה במחצית הראשונה, כי אפשר היה. יכול גם לסיים בפתיחת המחצית השנייה, אגב, באותה מידה. לג'אבר כבר יש שער ניצחון אחד, מול קריית שמונה העונה, עמוק בתוספת הזמן. בואו נראה מה יקרה כאן עם הכדור החופשי. מההקפאה, קצר מדי, שוב קיה לא מצליח לעבור את השחקן ההגנה הראשון. ועכשיו ברשצקי בעמדה הרבה יותר נוחה. חכה לעזרה, עדיין ברשצקי עובר יפה, ברשצקי בתוך הרחבה, מוריד כדור. והנה, רצית הצטרפות, אז ניסיון ראשון של עטה ג'אבר. זה פחות או יותר מהעמדה שהוא כבש את אותו שער ניצחון. אז זה הלך לחיבור. נכון. כאן זה פחות מדויק, אבל ניתן לו את הזמן. כן, כן. עדיין לא חם מספיק כנראה. מלאדה. שוב, מקבל את הכדור מלאדה, טוב מפרייטר, שיתוף פעולה יפה מאוד בין השניים. מלאדה מנסה במסירה קצרה לקניקובסקי, לא מצליח, אבל פרייטר גונף את הכדור. יש שם נבדל של פרייטר. השופט מסמן להמשיך, משום מה, הנה עכשיו הוא שורק, יש שם נבדל. של סכנין, כן, זה לא עד, כן. לא עד. כן, כן. הוא גם לא מרוצה. צודק. קבוצה שלו בפיגור. מירם קיאל, סוחט את העבירה. בירם לשחרר מהר. תראה, תראה איך הוא בתוך המשחק. עוד רגע הוא מתחיל לרוץ שם באגף השמאלי. תבדוק לי אם הוא שמאלי או ימני. לא, הוא ימני, אני מכיר אותו. בוא נראה את הניסיון של רנטוס להגיע לכדור, אבל שכוביץ' ראשון. מלאדה שם גוף, מאבד את הכדור. עבירה של עטה ג'אבר. אתה רואה את התפיסת כדור הזו של עטה ג'אבר? כן, גם זה לא בסדר. אם היה צהוב במחצית הראשונה, הוא לא היה עושה את זה. תראה מה זה. מי צריך קהל? תגיד לי. זה כמו 10,000 צופים כאן. שבע דקות בתוך המחצית השנייה. תראה כמה עבירות ביצעה מכבי נתניה. לעומת כמות העבירות של סכנין. גם מעיד משהו על מידת האגרסיביות של כל אחת מהקבוצות. אנדרקאפ לוקח קצת סיכון. שכוביץ' שני כיוון, מוצא כדור מצוין את בנדה, אבל גלישה טובה מאוד של נסר. כדור נהדר, עוצר אותו עם החזה, אבל הכדור בורח לו, נסר מגיב טוב. פרייטר. הכניס כדור יפה מאוד. כמה חופש יש. והנה עוד כדור רוחב שנבלם לקרן. צידו של גבי קניקובסקי. גולדנברג היה שם במקום.
סכנין מחכה כמו לא מעט קבוצות לחלון העברות, להתחזק. היא צריכה להתחזק. הנה ההגבה על המרכז. הכדור נוחת הישר לידיים של קנדיל. השאלה היא מה תתחזק? באיזה תפקידים? כן. תבחר. קודם כל, היא צריכה בהגנה שחקן משמעותי מאוד. ועוד אחד בקישור שיעזור לקיים. ועוד אחד בהתקפה שיכבוש שערים? גם. שוער היא לא צריכה? לא. אתה רואה? אמרתי לך, תבחר. יש לה שוער טוב. ברשצקי. גולדנברג. אדם מפעיל את הלחץ. אנטוס מנסה להגיע, אבל חלילה חזק וחלילה דוחף. אתם מוזמנים לבחור את השחקן המנצח של המחזור, יכנסו לאפליקציה שלנו ודיסקו בפרסם. זה הזמן להתאם באנרגיה חדשה. סופרגז אנרגיה, יזמות, חדשנות, אמינות. גברים, תחליפו קפה אחד ביום בביסוצקי סופרגרין, מואשר בוויטמינים C ו-D. מוזס בא! הולי מוזס! מוטרד, מודאג, תבחר. זה רושם לפחות בינתיים, פתיחת המחצית השנייה שלסכנין אין רעיונות טובים. אין שום רעיונות, אין שום... איך להשתלט לפחות על קצב המשחק. להחליף, אתה יודע, להחליף פאזה, משהו... לא, אתה לא רואה שום שינוי. חלילה. ממשיכים לאבד כדורים, ממשיכים לעמוד לא נכון על המגרש, ממשיכים לתת חופש לשחקני ההתקפה של מכבי נתניה. קיאל. מטוס עובר יפה את מלאדה, אבל לא מדייק במסירה השנייה. אולדנברג לא לוקח סיכון. קנדיל אומר לו, למה אתה לא עוזב לי את הכדור? מסע. גם קיאל. ולסקז. קצת כדור. ונדר קאפ במקום. שוב בנדה באגף הימני. יש שריקה לעבירה. סכנין ממשיכה את המחצית הראשונה. הערב ב-9:40 ספורט 2, מנצ'סטר יונייטד פוגשת את מנצ'סטר סיטי, חצי גמר גביע הליגה. שתי הקבוצות נמצאות בחושר מצוין, חושקות בתואר האליפות של ליברפול שמעט מגמגמת, אבל הפעם זה גביע הליגה. קניקובסקי עם הכדור החופשי. שחקן שמאלי יכול אפילו לנסות לבעוט מכאן, אבל קניקובסקי כנראה יגביע. השחקנים של נתניה בתוך הרחבה. איפה עומד פרייטר? זה מעניין. הנה ההגבהה לפינה הרחוקה. הכדור יוצא קרן. חוץ. קרן? אני יודע, נדמה שגנדלמן הוא זה שהוציא את הכדור. בואו נראה. כן, גנדלמן הוציא את הכדור, כאילו בצורה ברורה. עוד זווית אחת כדי להיות בטוחים. עכשיו, אם הם יעשו מזה
שער, יהיה בלגן. כאילו, בוא נראה. יהיה מעל על מה לדבר. הנה כדור הקרן. מתמצח לאדור. עוד לא נגמר. עוד הגבעה למרכז. איפה הכדור? שואלים כולם. יש שם עבירה של ונדרקאפ שתופס שם אחד משחקני סכנין. סכנין צריכה לשחק יותר מהר, יותר מדויק. כל שחקן לוקח את הכדור, הוא חייב ללכת עם הכדור, חייב להעביר שחקן או שניים, ואחר כך הוא מחפש את המצירה. מחפש פתרונות. כן. אחרי שהוא מסתבך. נתניה מפספסת כאן הזדמנות גדולה. נכון. היא יכלה כבר להכריע את המשחק. וכשזה רק 1-0, זה פתוח לגמרי, שם מגיעת יד. נתניה עדיין שולטת במשחק, סכנין מאבדת הרבה כדורים, כאילו במצב כזה נתניה צריכה לנצל את המצב הזה של האי ודאות, החולשה של סכנין, החולשה של ההגנה שלה, ולחפש את השער השני, אבל הם לא עושים את זה. שחוביץ' מוצא את מלאדה. יודע לשמור את הכדור, כן. עם הגוף. שדה. אף אחד לא מפריע לו, אז הוא מדלג קדימה. ג'אבר עם ההקפצה. הנה ההזדמנות של פרטר, עובר לרגל ימין, מחפש את הבעיטה, לא יכול לבעוט. בנדה. נכנס עם המהירות, עדיין בנדה. כדור רוחב, ועוד החמצה גדולה. משלושה מטרים, גנדלמן צריך עם המצח לדחוק את הכדור פנימה, אבל הוא מחליק את הכדור והכדור יוצא החוצה. הוא לא צריך לנגוח לפינה, אלא חסק למרכז. איזה הזדמנות, איזה הזדמנות אדירה. עוד החמצה גדולה של מכבי נתניה. איזה יציאה מהמקום יש לו. השר לא יכול גם בחלומות להגיע אליו. נתניה רושמת החמצה שנייה גדולה מאוד. שר מאבד. כדוריה של מכבי נתניה. והנה עכשיו ההזדמנות של קניקובסקי, אבל נמצא שם בדרך רטוס. שלוש דקות, עדיין יתרון שברירי למכבי נתניה. סכנין עדיין לא מראה שום רצון להשתנות. הם ממשיכים את הקצב של מחצית ראשונה, לא טובים, לא מדויקים, לא עושים מלחמה, לא הגנה. כל זה ביחד מוביל להפסד. אתה אומר על יציאי הכבוד, רק שירדו בשלום. תשמע, זה מסוכן מאוד, זה גבוה מאוד. זה כאילו הבוקס? קנדיל יוצא ולוקח. דור ארוך של קנדיל. הפגניים. עד עכשיו היחיד שעוד ראוי למחמאות בסכנין זה אוריאל גנאים.
מנווט את המשחק של סכנין מאחור. משתדל כמה משתדל, שאפשר, כן. לא? כן. נקודת האור, אתה יודע, לא מצטיין. כן, נקודת האור. כן, אבל תראה, הנה גם ולסקז יורד למטה, כדי לנסות גם הוא להנהל את המשחק. כי זה לא קורה, סכנין לא מצליחה לייצר כאן מומנטום, לא מצליחה לשלוט בקצב המשחק. הנה בירם קיאל. הולך, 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 ואין לו למי למסור. הנה קיאל. אולי עכשיו, פנטוס, כדור לא רע. גנדלמן, מלאדה. קניקובסקי. איזו שליטה נהדרת, יש לגבי קניקובסקי. צריך לעבור שם ברשצקי לא תורם היום הרבה ברשצקי לסכנין לא, אף אחד משחקני ההתקפה של סכנין לא טוב היום לא, לא ברשצקי, לא חלילה לא ולסקס לא ולסקס לא הגנה אתה יודע, הם ביקשנו את המנהיגות של בירם קיאל כי אולי זה הדבר הכי משמעותי שבעתיו הגיע נכון וגם את זה הוא לא מביא, לפחות לא בינתיים הנה שני שינויים שמבצע עכשיו ניסו אביטן אוטי ברשצקי מפנה את מקומו עלי אוטמן ייכנס, תקבל עכשיו הרבה יותר יכולות מהאגף הימני נכנס מוטי מלכה שחקן התקפה על חשבונו של ולסקס שגם הוא לא תרם הרבה היום ואלי אוטמן כמגן ימני יודע לעלות, יודע לעזור להתקפה וגם יודע לעשות הגנה טוב 3-0 לביתר ירושלים מול חדרה עוד פעם החצית הראשונה הנה ההסתכלות עכשיו של מלאדה וגם הוא לא מצליח קנדיל. לכבוש ושוב קנדיל עוד פעם קנדיל מציל את סכנין נתניה מסרבת להכריע את המשחק הזה קיאל יש כאן עבירה ויש כאן אפילו מרפק של שכוביץ' ולשכוביץ' יש כרטיס צהוב והשופט אומר לו בפעם הבאה אתה כבר תהיה בחוץ נעלי אוטמן מקבל את סרט הקפטן פנטוס עם ההקבעה כדור שלא מסתובב שמחליק והכדור יוצא החוצה הצלה נהדרת של קנדיל תראה הכדור מגיע ככה במקרה דרך התקפה טובה ומלאדה לא סוגר כאן את המשחק תימן כאן עם הניסיון הראשון שלו אנטוס סנחילו וקנדיל אפשר לראות את תנועות הידיים של שחקני סכנין של יאב גנאים, התסכול בוא נראה עוד פעם את האווירה שהייתה קודם לכן על בירם קיאל שים לב לזה יש כאן אווירה כן שנותנת עוד איזה, אתה יודע, צעד, צעד וחצי בדרך לצהוב השני זה לא מצליק כרטיס טוב, אין כאן ניסיון לפגוע במרפק
אבל שכוביץ' כבר סומן על ידי השופט אוהד אסולי. מזכיר לך שאטפלד ביצע כבר שתי פעימות בחילופים. הפעימה הבאה תהיה בעצם האפשרות האחרונה שלו להחליף, ואני אומר את זה בתוך כדי שיקול האם להוציא צ'כוביץ'. יש כאן הגיעת יד, מתסכלת אותה מצידו של חלילה, אבל זה בעצם סיפור המשחק שלו. עשה תנועה טובה, גנב את הכדור, אבל הכדור הלך לו ישר אל היד. אתם מוזמנים לבחור את השחקן המנצח של המחזור, אחד מכם יזכה יפרס. זה הזמן לעבור לביטוח הרכב הראל סוויץ', כי כשנוסעים פחות, משלמים פחות. לקוחות לאומי, משלמים בנייד ומקבלים החזר בגובה 10% על הקניות עד סוף השנה. הלב רעב לאסיה. שכוביץ' ראשון, הוא מחליק, יש כאן מגיעת יד, הוא פשוט מחליק. הנה, ראית, ראית את הצרכות? אני לא מבין את השופט אוהד אסולי. יאללה, ננסה להגיע לכדור. יש כאן עבירה על הקינמי. עכשיו שים לב, תראה מה זה. הוא רצה להוציא את הכדור, אני לא יודע מה הוא בדיוק רצה כאן עותמן, ותסתכל את אוהד אסולי. ואיזה צרכות. לא הבנתי את זה. עדיף לשתוק. סמח הלילה, מפנה את מקומו לבשיר באג'אד. חלש מאוד היום חלילה. לא הצליח להתאושש מהפנדל, מהחטאת הפנדל בדקה השנייה. אבל הוא הצליח ללמוד גם לחיות עם זה, להבין שהמשחק לא נגמר אחרי החמצה. במיוחד עם זה בדקה השנייה. רייטר. ג'אבר עם ההגבהה, קנדיל במקום. תראה, קנדיל, בדיוק, זה בדיוק כמו שרציתי להגיד לך, הוא מסתכל, מנסה להוציא מהר את ההתקפה, אולי לתפוס את נתניה לא מוכנה. אולי באיזה מתפרצת, משהו, כן, לא. אין אנרגיות בסכנין. אין לו, אין לו. ליאב נחמני, מה אתה שומע מהספסל? ראשית, הוא שם החלילה מופתע מאוד מהחילוף, אני חייב לומר. אומרים בסכנין שהרגישו שהוא קצת עייף, אולי בדקות האלה הפעולות שלו לא מספיק טובות. באג'אד באשיר הוא שחקן התקפה היחיד שיש על הספסל כרגע, מאחר ונייג'ל הסלבנג, הוא, יש לו איזו פציעה קלה מהמשחק מול בני יהודה, אבל בלי קשר יש אכזבה גדולה ממנו ברמה המקצועית. וואו. לא יכול להיות שאם הוא שם החלילה יצפה ב-70 דקות שהוא היה על הדשא, הוא יבין למה הוא אוכלה. בדיוק. הנה קניקובסקי. שלא יבוא בטענות לאף אחד. יופי של מסירה. הוא ישאל את עצמו קודם כל, למה הוציאו אותי, והוא יבין, אחרי שיראה את עצמו במשחק. ונדר קאפ. יש ימים פחות טובים, חלק מהחיים. שם מחטוף את הכדור, יוצא עם זה באג'אד. עכשיו ג'אבר, בואו נראה עכשיו את הניסיון, ניסיון לא רע בכלל של מוטי מלכה, אבל הוא נבלם. כל כך שקוף, כל כך שקוף,
אתם מוזמנים לבחור את השחקן המנצח של המחזור, אחד מכם יזכה בפרס. תתעוררו על הפנסיה שלכם. הצטרפו לאלטשולר שחם, הפנסיה הנבחרת. ביקיור לייזר, גם אני טיפלתי וזה עובד. ביקיור לייזר. הוכח מחקרית כי יעיל בהפחתת כאבים. דדי מעריזה. זורק וזה בפנים. כשאתם ממחזרים, כולנו מנצחים. תמיר. לא מצליח קיה להעביר את הכדור. שם עבירה, שדה גונב לו את הכדור בקלילות ובנדה מקבל את השריקה. כרטיס צהוב, לאט הג'אבר. דפנה עם הרגל האחורי. לזכותו של השיר באג'אד. ואתה לא מצליח להוציא את המתפרצת. זמן הולך ואוזל. 14 דקות לסיום. קיאל שואל אותו, לאן רצת? דוריה של סכנין מחפשת את השוויון. רטוס. נעים. חניקובסקי. ניסיון של תמן להוציא את כדור החוץ. ועד הבחור גבוה. יש לך הרגשה שסכנין משחקת על זמן פה. כן, אה? כן. פשוט סכנין לא מצליחה לייצר שום דבר. כלום ושום, הכל מקרי, סתם בהגנה מעיפים כדורים סתם למעלה. שחקן במקום למסור הולך, עושה דריבל ומאבד את הכדור ולא עומדים נכון ולא נלחמים מספיק ונותנים חופש לשחקני ההתקפה של נתניה. כל הדברים האלה מובילים להפסד בטוח. הנה שכוביץ' עם הצהוב יוצא, דובייר ייכנס וגם קארם ג'אבר ועוד חילוף אחרון, בן הז'ובל מחליף את פרייטר ובכך בעצם אטפלד מבצע את הפעימה השלישית עם חמישה חילופים בסך הכל. פרייטר היה לו משחק טוב, קצת התעייף בדקות האחרונות אבל היה מאוד מאוד, מאוד פעיל, פעיל מתחילת בלי המשחק. קשר לבישול שלו. נכון, נכון, נכון. נכון.
קצת לרענן את השורות, בעיקר לרענן את הכנפיים, הוא מעריך שמשם תבוא הסכנה לנתניה. בוא נראה. כלר. הז'ובל מוריד. קניקובסקי. אין הז'ובל. זה מאבק. ג'אבר. מאבק על הכדור. יש שם רגל גבוהה. די תופס את הראש. כרטיס צהוב שני לעטה ג'אבר, וכרטיס צהוב אדום. כרטיס אדום. כרטיס צהוב שני לג'אבר, שאני מזכיר לך, נכנס כמחליף. כן. על זה הוא לא קיבל כלום. ועל זה הוא בהחלט צריך לקבל כרטיס אדום. משחק מסוכן מאוד. הוא פוגש את פניו. של שדה, הנה אפשר לראות את זה, חוסר זהירות, כרטיס צהוב שני ואדום. גם איפה עשה את העבירה, תראה, באמצע המשחק, אני מבין, אלא היה מציל שעה, אתה אומר, בסדר, שווה. אבל פה באמצע המגרש, יש כדור לא מסוכן, מה אתה מרים רגליים כל כך? קצת אחריות, קצת, גם קצת חוכמה. הנה הצהוב הראשון של עטה ג'אבר. גם הוא, תראה באיזה אזור. כן. לא, זו עבירה של בירם קיאל, זה לא זה. תכף נראה. מעריך ששדה יתושש. הנה, עכשיו אנחנו נראה את העבירה. שים לב, עובר את קו האמצע. כל ההגנה עוד שם, נותן את הביטה הזו מאחור, מקבל את הצהוב הראשון, ראית עכשיו את הצהוב השני, פחות או יותר באזור עיגול האמצע, שתי העבירות שלו. כרטיס צהוב שני ואדום. סכנין נותרת בעשרה שחקנים לשמונה הדקות האחרונות פלוס תוספת זמן. אולי עכשיו ישחקו יותר טוב? מה רוצה אדפל? על מה הוא זוהם? הנה עוד הזדמנות ועכשיו זה ברשת, אבל יש יש נבדל משהו. הכוון לא מניף את הדגל. לא, עבירה. מה הוא בודק שם? האם הייתה שם עבירה של הז'ובל? מרפק. השופט מסמן מרפק. כמובן שזה צריך להיבדק על ידי עבר. בוא נמתין ובוא נראה. הנה ההקפאה. נבדל אני לא רואה שיש. אני לא חושב שצריך לפסול שער על ה... כתף החזקה הזו, אין כאן מרפק, לפחות לא מהזווית הזו, אולי עוד נקבל זווית אחרת, אבל זה נראה כמו כתף חזקה של בן הז'ובל ולא יותר. הוא מחכה לבר? כן, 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 מחכה לבר, ועבר מאשר לו את ההחלטה שלו. זה נראה לי מאוד מחמיר. כן. עם נתניה. כדור חוץ, שאלה לי עותמן, ויש לו כדורי חוץ מאוד מאוד ארוכים. בוא נראה. הנה הוצאת החוץ שלו. אבל אף אחד לא עולה לראש. זאת אומרת, זה לא משנה כמה זה ארוך. חילו. לעותמן. עותמן ינסה להגיע. עותמן שומר את הכדור במגרש. אין שם שריקה לעבירה, ועותמן לא מצליח להשתלט.
קטניות, תשחק על זמן, תשחק לאט עכשיו, תשתדל להחזיק את הכדור נכון, כדי להעביר את הדקות שנשארו. קבוצה שמשוועת לניצחון. נכון. בטח ובטח בחוץ, שעדיין לא עשתה את זה העונה. כדור חוץ של קלר. הנה ז'ובל. קלר. שדה לא לוקח סיכונים. ז'ובל שם גוף. וז'ובל מבצע עבירה. עכשיו סכנין מאוד מאוד ממהרת, בירם קיאל, רטוס, שוב קיאל, רוצה עכשיו את האחריות אליו. פנדה, מצליח לעבור את גולדנדבר, מלאדה והז'ובל ברחבה, הז'ובל מנסה לייצר מגע עם הכדור אבל מפספס. מבצע עבירה שנייה, תוך דקה. ועכשיו הוא כבר יקבל צהוב. אה, בטח, חייב. כמה עבירות ביצע נתניה היום, מספר שאני לא זוכר הרבה זמן, אבל זה אולי מראה לך משהו על הנחישות שלהם היום. נחישות והלחץ, הם לחוצים בזה שלא ניצחו הרבה זמן, במיוחד גם בחוץ, והמשחק הזה כל כך חשוב להם, והנקודות האלה יעזרו להם להמשך, גם אז אם היו מפסידים היום לסכנין, איזה לחץ היו נכנסים. כן, היה שם נבדל, אבל אם הוא עוזב את הכדור והכדור הגיע לשחקן של נתניה, אז למה לשרוק? אתם מוזמנים לבחור את השחקן המנצח של המחזור? כנסו לאפליקציה שלנו. טורנדו VRF Box זה חיבור מגוון מזגנים למנוע אחד מושלם. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. פעילים ניהול תיקי השקעות. בזמן שבתי השקעות משקיעים במוצרים שלהם, פעילים משקיעים במה שנכון לכם. השחקן מבזבז זמן. השליח לא. 30 דקות והפיצה אצלכם. דומיוס פיצה. הזדמנות של סכנין, אבל המקדמה ארוכה מדי. איזה פספוס של מוטי מלכה. עשה את הכל נכון. חוץ מהגיעה האחרונה. ודני עמוס מקבל צהוב, גם הוא. חילוף אחרון בסכנין. חסן חילו מפנה את מקומו לאחמד סעיד. ז'ובל, כלר. מלאדה מגיע לכדור. כדור יהיה של סכנין. אף אחד לא בא לקחת כדור. הנה העיבוד מגיע. ז'ובל. סכנין תחדש את הכדור דרך השוער קנדיל. נסר. שים לב נתניה, לוחצים אותם ב-16 שלהם. ויודעים לחטוף כדורים, הנה אלוס מלאדה. עם המסירה, אבל הז'ובל לא היה מוכן לזה.
נתניה רוצה שיהיה מתח עד הסוף, כמו שאתה שם לב. קלר נוגח לכיוון הלא נכון. מגיעה ראשונה בכדור של סייד אחמד. מחפש לשים בין הרגליים. נשאר לו עוד דקה וחצי למשחק. לפחות שיש לו משהו למזכרת. פעל שדה. אירם קיאל. כדור עובר את הקו. לא, יש שם עבירה מוקדמת. כדור ארוך, חסר סיכוי. זה פשוט לא להאמין. בנדה ניסה להגיע לכדור וזוכה בקרן. שש דקות של תוספת זמן. איך זה לא קרן? תוספת הזמן ובעיקר בגלל הטיפול בשדה. סכנין תקבל אולי עוד הזדמנות. תראה, רק שני שחקנים של סכנין בחלק הקדמי. ושני ילדים. ואב גנאים. עותמן לידו. כדור הולך אליו, לא מספיק מדויק. הרבה זמן יש. כן, שש דקות זה הרבה זמן. עלי עותמן עם הוצאת החוץ, נגיחה אחת לאחור. והנה בנדה מפעיל את הטורבו שלו, ויש לו חתיכת טורבו. עדיין בנדה צריך לדייק במסירה לקניקובסקי בצד השני, אבל הוא רוצה יותר מדי. כאן בוודאי שאין עבירה. ונתניה מפספסת עוד הזדמנות. קיאל. אין כאן עבירה על עותמן בעיניי. כן, צודק השופט. אין דחיפה. או לפחות אין עבירה. צריך עותמן, אתה יודע, עם הניסיון שיש לו, זה שאתה תופס את הכדור, לא ייתן לך את הפנדל. את העבירה, סליחה. אתה כואב. ייקח איזה דקה, דקה וחצי מהמשחק. עכשיו גם לא ייכנסו אליו, שלא... תושש מהר, היית? כן. בגדול, עברה דקה. הנה, בוא תראה את הדחיפה. זה שהוא תופס את הכדור לא ייתן לו את העבירה. של יציאה קדימה של סכנין עכשיו. אבל בוא נראה אם הכדור יגיע למלכה. עמוס, כל הניסיון שלו מרחיק את הכדור. מלאדה, הג'ובר. נצ'קה לעבירה. השחקנים כאן כל רגע נופלים, שתי הקבוצות, כל אחד רוצה לקבל את השריקה הקלה. זה לא עובד ככה. הנה בירם קיאל, אף אחד לא מפריע לו, יש שם עבירה. אין עבירה, אומר השופט על בירם קיאל. יובל שדה עושה שם טיפול נקי, צריך לומר לזכותו של אוהד אסולין, היה מאוד מאוד קרוב לאירוע. אנחנו נבדוק. כדור של נתניה,
שלוש דקות וחצי בתוך תוספת הזמן. מניח שנקבל עוד איזה חצי דקה מעבר לזמן בגלל הפציעה של בנדה. הדרקאפ מרחיק, הניקובסקי מוריד, הג'ובל ינסה להגיע לכדור, אבל קנדיל ראשון. סעיד אחמד. תכנית פשוט מעבירה את הכדור קדימה, בלי כל ניסיון לעשות את זה בצורה מדויקת. יש עוד זמן, אתה יודע. סתם, בוא נראה. בועטים את הכדור קדימה. והנה כדור רוחב. עכשיו אולי נראה משהו, ואיתה לא רע מרחוק, ברגל שמאל של בירם קיאל. הוא לא מדייק, נותרה עוד דקה. בוא נראה את הפריצה הקודמת של בירם קיאל. האם הייתה שם עבירה? הייתה, הייתה. לא צריך להרוג אותו, פאול. לא, בוא נראה את זה שוב. יש? נגיעה, בטח. הייתה גם דריכה על הקרסול. קיאל. לא משחק גדול של מכבי נתניה, אבל היא פוגשת היום סכנין מאוד מאוד חלשה, מאוד מאוד לא אנרגטית, מאוד לא מאמינה בעצמה. תשמע, במצבה של נתניה זה חשוב מאוד שהיא ניצחה, עדיין לא, יש עוד כמה שניות, אבל שהיא מנצחת במשחק חוץ, ועכשיו בוא נגיד את האמת, אף אחד בנתניה לא יתבקח איתם ולא יבוא אליהם בטענות בגלל שלא שיחקו משחק גדול, אבל מה שחשוב לקחו את הנקודות. שריקת הסיום, מכבי נתניה מנצחת 1-0 את בני סכנין. סוף סוף בנתניה לוקחים 3 נקודות. לא משחק גדול של הקבוצה מעיר היהלומים, אבל 3 הנקודות שווים את כל המאמץ. יכלו לעשות את זה הרבה יותר קל עם לא מעט מצבי הפקעה, אבל אחרי תקופה לא נוחה מבחינתה של נתניה, 3 נקודות זה הרבה מאוד. סכנין מאוד חלשה. סכנין חלשה מאוד. בתחילת המשחק ראינו שהיא לא טובה, למזלה יש לה את מחמוד קנדיל שהציל לפחות 2 שערים. משחק מאוד חלש, ההגנה חלשה אפילו גרועה, הקישור לא היה במשחק, השחקני ההתקפה גם כן לא תפקדו, אני לא יודע למה, יגידו עייפות, יגידו מה שהם רוצים, אבל כל הליגה יש לה את אותו דבר, כולם משחקים באמצע שבוע ובשבת או ביום ראשון, אז תירוצים וסיבות לא צריך להיות. סכנין, אם היא רוצה לא להסתבך בתחתית, היא חייבת להשתפר בבטוח במה שיש היום בסכנין, ואחרי שראינו היום את הרמה של הקבוצה ואת היכולת של הקבוצה, אני חושב שבינואר הם צריכים לעשות חושבים, אני לא אקבע להם איזה שחקנים להביא, אבל חייבים פה איזשהו שינוי. אבל הם צריכים שינוי. להביא, זה לא משנה. צריכים, כן, צריכים להביא. בוודאי שצריכים להביא. אבל ולא אחד, ואתה יודע מה, גם לא 2. נכון, אני מסכים איתך, ומשחק מאוד לא טוב של סכנין, והפסידו את ההפסד הזה בכבוד.